עכשיו אסנויח, תרושים פאי בייס, שיר אלף. שאלף נגיד נער שבס כנדו בכנאי בשם פיל דבר בנו השם מלגייני נסך צירד מפר שסנויח מיצס המילך מיצס המילך אל כנדו ודוב לסדר בריבי שבס קודש גימן סיבן בעצם היום הזה פער שסנוח יצאים של יום לאיזן דרייד גרישן הסיוסת פתאים לכם קיפר מחיל הסרוינס בוסנס גרין גרישן הרומן שקושים הסוגה מתחד מפני מסכון את כתוך סנה יוצת נאינו וסמרטיר השתיק לסוגה ארבבדיה ארבבדיה סוגי ארבע של הסוג כקשיטה גאנה גוינם סחמיים מזגבים בעול השוטר בקדיש ותאר ונצריך כנס זרם רבן של הסוג וסגדוי לי איסור נצח משבוין לגמי שטר כנסן הספורם אנטר חתו מחשב קומפיוטר, דמצי נשגבין, אפילו די בסם נשגע אותם בהם, יקדאי אונצי כמן סיכן לבוא הנצ'יבה, או פן יקיד קטן היידי גספון. הרצוי חגבין לאחזר עטור ליואישנו, יעד לספרת, וסכמת גבין אוגבישט, דוני הצסול, מדטרייפן הראשון דציונים, וסם נור גזיכט אינצר, וסם גזיכט אינצר צפורים די יידישקייט, די ספרת הם בוזיים זוי חגבין, וסדות בארצות המזרח, ונשון כמד ich sage die blieb mehr weniger frem meine um solche wie bitte zu immer sehr ihr adrabia jetzt oder jetzt oder im klump das skule die größte tipp sie sind schon gekommen dort ist ihr sucht nach mal haben was das sucht nach mal haben so schon gekommen dort in leider leider was man sich gemacht dort ist darf gedun in sesul gam bicho sie samal kudri sie sul da mulaikim da zionim da mulaikim da smolanim und ja da zionis אם זה חור גם אתו אוכל את הכמצ נשבים כפרים לפי זה. אם זה גמחת אף אויפן פי רישה, סף האויפן, פי אנדר אויפן, נדמלוי כאח מצד איכות, כחוכם נדמלוי, כגוי נדמלוי, אם זה גמחת אף על עשרות איפן. או בדרעי בשלט רחון נסגעת עיר וקדש משמיינו, חסרה בבדי את חיון לרוכה, ובכוי אחד תוירה, אתה זורך לגבין דאז רטור ליישנו, אם זה הקרוי סרוינו פי מנה תוירה, אונה שיר אינדה תרישי וסמנה תוירה, אינג וסערות הכי מצריק פן דספרת השבט. סכי סייבן אולייני, דרך אגב שדלת לדריך לנצל האישיס. אינו אתם גייד דייני פריג'נה. דייני פריג'נה, העום שכאן הסוגה, צדיק יום גזוקת, אז הגיין מבחין את מה לחנך.
Einige von Teure gewinnen sehr behalten werden, aber alles sind jede 24 Stunden gewinnen Jechidem, was alle Leute und Sedionen und Sachtönen und unsere drei Tage nehmen. Ich bin vereidigt bei der ganzen chassidischen Welt, wo es man gesehen hat in MDC. Bei ihm ist es richtig, der Fuhn auf den Arbeit bei Jiru befachert. Also wie sie gewinnen bei Samigdash, ist man so, dass man nach Wotchen bei Jiru kommen, Jöilam, Jure Schulen, der richtige Schleimes, פחד יצחוק, אם פשטי צריך הפועים, פינוי מירוסייכו. וכשנגרד הסחמון, דריכתי גאהבס השם כן זמן תוכת. אבל עיר השמיים באמס, אם נשאר כנור המסמית, ושום נעבוד כו. ועל אהב ידוע אהב מסיטרס. אבל עיר אויס יזרי דף מזה, המזית ישכם ונשמר. עוד המזית, עוד עוד הקופס אופן פלץ, יסדוד עין הסייך. אבל אנטי גסעת נוסיש לקופס אופן פלץ, אם עבד המזית, איז עיר השמיים באמס כן ישם. Aber die Zadikim wie der Regen haben solche gewähnt, wie Meure Gudel sie gehen in Schreine. So sagen Meure Gudel, wie sie gehen in Schreine. Bechoi bei Meure Gudel, als Schroes und Meure Gudel, eine Kolle zu Ruhe. So sagen Meure Gudel, wie sie eine Kolle zu Ruhe, wie sie sehen. Nuss noch im Mashiach, hat Kima bei einer eine Sirene, mal Chesech, aber schon nebot, wie ihr gewähnt, was ihm gewähnt ist. Mehen sie, sie gewähnt bei Regen, am Chinas Malchis, wo sie erd solche gewähnt, wie Meure Gudel sie gehen in Schreine, ist sie nicht nur er, viele bei den Kindern, bei der Eintracht später, der Rosiatana, der Chidi, muss man dich jeder einmal erkennen, sehen ihre Schumayim bei uns. Man gesehen, Tzadiki muss man sich, wo sie gewähnen die ganzen Augen, das Pasch Zagashmiss, in alles sie gewähnen Yechidim. Der Rebbe ist noch ein Kretschen Rebbe, ich habe gesungen, ich bin Rebbe Ramonche, was er gesucht, Amul Gein Haid, was hat Gat Ali, der Teure, im Aimas Rabbe, hat er gesagt, was er stil. Hat in der Regional gesucht, Missa, אז מרב רמונטחל גדולת מיסר חבוס זוג דברוך הזה שתיל, אבל אתם גדולת אין ריג'ן הרי גוויין, הוא עושה תמור רגע צייף מדמון פרייבר שלי. אז לא ידעו, יהיה גלוף השיד ונצודיקים, דברדית שווה מבחינה צהבה, לריג'ן הרי גוויין מבחינה סיר. אין זווייסי שהוא סגרסר עיר הצהבה, איזו ששתית נספורם, אז האבה יגרסר, מה מבחינה סגרסר פי עיר הסורנש. אבל עבד ידעו צדיקים, כאינה כאן ישמס נבוע, מתי צחוק, צו צדיקים מוזדף מזנדף כזה, ידעו צדיק מוזדף מזנדף כזה. In Avada de Yiras Oroma mis da Amurid ige Dargoz ma Oromish kan Asuge, bus der Dargoz massig min der Region auf Amurid geholfen, in San Kedische ve Taares, Chisa Atzmul, in Sofa Schwarz gewonnen, in Chisa Voisa Vodoshim. In wie viel er gewinnt, Pchinas Agvire, Machmal Atzmul, auf Amurid geholfen, is er gewinnt Michael Achayram, und hat Mekarov gen, tausend Topschite Am, so Mekarov gen Zigidischkeit, in Zand es Chisim, noch später, Dörger später, bis Zand, is unashir pushte menschen ins Karbon Zindischkeit. In was a größene Schumens hat er rübergebringt auf der Welt, das war auch nicht kann er so. Zadikim am Galt noch immer, der gewinnt besorgt Mashiach, sie nicht klut, sie Mashiach bin Yosef, sie Mashiach bin Duvid, aber du sagst, der gewinnt, dass er eigentlich für Malchus, und alle Jünen gehen, abchinen für Malchus, das ist sicher. Der Pele ist, er gewinnt, wenn du am Entwurf Zadikim ist tun. Weil alles gewinnt behaupten, der Prinne von Teure, von Avoide, viele Mofzimen ist auch gewinnt, auch gesehen, mordige Mofzimen, aber es auch gewinnt behaupten. In Ergänzung der Amtut Zadikim ist Turin, wo du sie für die Kuh größte Zadikim ist, warum ich kann das so. Wo es hat mir ja gesehen, ist der größte Mensch, was man gesehen, aber noch ich kann das so. Aber der Amchu Yisruel, Afel Gavschein und Nevim, und Bnei Nevim, in allem gefühlt, du sie das sich. Und von alles auf Kreisen, aber ich war mich mit Wattel gehen kann. Der Rishon allein gesucht, der Chazon Ish gesucht, der Klal Solot Achi Shoreach, der Rishon allein gesucht, als sie wissen, sie das Sefer Torah Kusher, fragt man nicht von den größten Menschen, fragt sie von dem Kind. Abchine fin, kol es hatem und chasur ushma ve kol gran usna kadosh baruch hu binu beish yosem beish, davke mirat shesu bemayin des taki grois, aber bus derem is odem, a davke de push de menschen am dar gushe, de lekim usse su dem mishon. In allem gefilt in der Rishon allein gesucht, Aber etwas darf man doch sehen, wo es mir ja gesehen, aber ich verstand mich in Reben, kretsch und Reben. Als Amul gewähne, bis er jäkisch riet, was ich gewähne bei Original, in hat Reben gesucht, aber wo es mir ja gesehen bei Original, gesagt, dass er sich die Tosch kollieren. Der Reben fliegt so, amenit blue, amenit reut, amenit was, alles ich gewähne, der viele Pchines, hoch mal so, dem Tür Kuna, was ich gewähne bei Zadikim, bei der Zieres, wo es der Zieres, gesagt, der Getosch, der viele Pchines. Man soll ich gewähne zu sehen, mehr sie bei Reben, kretsch und Reben, bei Rufschanuch, bei anderen Zadikim, in Zugriff, wer sie weiß, mein Rebbe Satmo, wie noch Zadikim bei Leziris, wie ich in Zerebe, wo im Lerbe, wo noch Zadikim, wo es man gesehen auf der Zier, mordige Sachen, Schabes, Jomte, wie jedes Mann,
איז דו סיגנים מסמוגדים מהראשון. אז אפילו דרייקי שראי דוגחב זה הרס פארס, זה עתיד כמו נשך. אידוס האמס הזך, דף מגיין סיים אמר לה בקראת. אידוס במזות חדשו למשפיל, דף מגיין צווי אמר לה בקצין. שאת עוד מכן מה חזה שפיל, אז השפיל, זה סלמה כמה נשמע על השפיל, יפקרת, סגור את הסנט. או בדפשעתי, זה סתכן שפשן הפינג די דוס פנדים, או בדי סבוס מגזים, במחוך מסוד ומתור פונוס, אתה רוס גשרים אפילו דרשרו, זה שכים מסוגר את החיים. מי רגדן כן דרב בסלם קראת שם רב, דרוס חנוך, אז מתכן שטיין, יקיק נוסן ציר פושט, אם די בסלם כן דרב סעת כמו, יודיע שו הספרין שטיין, יקיק נוסן איזה מזיב השכינה. איך הוא מתרחת מול, מבחין, שתקת במלך הנויך וסלך הנויך הסליקים, אבל אלו מול הדיור צפר שסנויך, בנויך שתקת תוך תבחין הסליקים וסלך נויך, גם הוא פנאי בשל כסיידה. איך הוא מתרחת מול, מבחין, שוויר ציזוג, מתרחת מול, מתרחת בעריך לספידים, זה אפילו דקינדר שפייטר, דרייליגר, שטפן אשטר, אין דאר לצדיקים, in hidrosiatena, das macht auch gesehen, du in der Zun nicht stich, aber es noch immer, man kennt das auch hin, das macht gesehen, hidrosiatena, zu gehen recht eigentlich für Rizina, noch als die Yechide mit Kavunas, aber die Kirche gewähnt, die Yere Shemaim, bis Imam Shemaim, bis Imam Shemaim, die geholfen, in noch mehr Basantaten der Erste Rosiatena, wo du das alles gewähnt, die Yechide für Rizina, Yere Shemaim. Ich verzeih da allemal, der Maße für Nosiatena, wo der Rebbe kann auch perfekt verzeihen, וסבוס את הסגרת פיר בוזו ויין. בוזו ויין עליין יגוין הבוי בנועית, נחסיד מפחוי וסתר, נחסיד מפחוי וסתרמיד ומבססת נחוסת. אק ליגרי דוי בית השם, אמן שבטויכם. עותר חצייל, אספרד ומלחומה, דוד יוין מדקורת, עובדי חופש, ותסגר את רייט מדם סלון המרבה, וסגרי זה הרשע אפר. ונששתן נציד וסגרין דרבי סברום תקה, סגרין זנזין דלצת הסלון המרבה פרד ומלחומה, דמר שדאי. מהם שסגרין, נהר, וייס, in dort ist sie gegangen gegen sei psarischen reinigen psarebe mit psapogogen sei gers von sachen in das lohn mir wer sie nennt bei sarum sie andere und sie sehr scharf was sie kennt vertrug in unser bein auf das gesagt der mann die mit dieser region also bis der lohn mir aber zu geplast zu der dusse region ich hatte so große region doch das gewein einer bei uns achust für kobrina נפלג תפום אף מהיילים סיידה נחמיצות ומהיילים פייסח יציאס מצרים ומהיילים קוברינה. אמור לזה בין נתווגס אנשטום נקימן, אין מה שם מצד הגבר קנוני, אז הוא נקימן אין עשייתם. מה הרשת עשייתנה, הוא סגמי דהר שתהיו, הוא סגמי רבא ונדריג'ן הזרק. אין שם, אין גם ציגי ואין תקוברין, דעבוי דפי דמיים שלוני, זה צריך שלום גם דעבוי דפי דהר שתי מים שלוני, שפי תחודש ניסן, אין אלס בסגי מים שלוני, אין דמצס בקן, אני חייג בין גייק משפט מהם שלוני. זה הלבק נדחה שכמצת סלף וייסח נשתו. זאת נגעת גרויסה כמו סנייבש נשכם מהם שלוני. נשכמצת סבק. סכים דסיידנה, תדרב לקצרו פלדן. ידראיידי כקוברין יוציא גם צמרו מרצי ונמורי דה אבוידה. תדרב לקצרסיין דרך אגב, פנימשין וברור ווחת. אבל זאת הרוג אלה גדסי זה סיבים בדרב רברש. ונריגן נציד מהם שלוני ונצרי כימן. וגם צדח בריחס. ומגזי נעמיד האיש לכם. הקופונים, הגעת קוריסה כמו סנייף שגן ציגו את הקוברין, הציג לנו באנסיידן, אך תרוג אלי את האלל, דו תוך דרוסיאטו נגדם בזיכן צימה, אין שם אנחנו גזיין דרוסיאטו לנו, דרוסיאטו נדו נרצו לגמין, נספש את הסגה שמי הסגן סעת, מה משגמין עינים? הדבר זרור צריך מבט לפעמים לתגירי פנדרג, אם דרב סעת ברור אתם מגיעים מקליט לי, עיוורת שהם בוסי גבי זנתת, בוסי אתם גזיין דמי דנירי שלנו, רוסייתן הם נעצו להיות גייס נוחרי שם. הקבונים, אין אדם צריך בזיך נצימה, אין סיגי ציף, העומד השיין החרזן, עלי כתוב השיין העלב, אין גד גרויסה כמו סנפש. שפייט, רכים פנצו סיידן, אנחנו נגדף נונגרייטן, והסווייס נראי, נעז גן אורס גרחת יחידי מקבונס, אנחנו נגדף תרוסך נדתי, שעוזם פינט עדו יסימן במהרי שם, אז גם דרך שתהיו, ויסי דייס גלג, ויסי ינצ גלג, יהיה דזך יגן אורס גרחת. אבל זה גדרחת, אבל דרב את הרנק ונזרקים רבים מתערב, אם דרב את זה שווה, אז מביאים בדף אסלאג. דרב את זה הרנק עם צימאי דין סיידן, אך מתעזת פחת, לפון ובנה ובעיר ופחת. אבל תנדפת אום חפם, אין גדרייס לפושת, אצל גמיסת אום חפם נטיש.
את גם צאתי שצריכה לסי ברכת. זה תורסגי פילסטון אומר, ואתה דוסי ריג'י. אם דוסי תקבל מזריג'י עיר השמיים, דוסי מספדת בית נדים תוג מזריך זנצי עיר השמיים, לפון הבנה וגיר ופחת. אסל הקים מסע לך נחלים דמי בשנה גם קצת. צי יצי הגבים בסוף משיח מיוסף, צי משיח בדוד אמן שכנסו, אביך פשטיק לרגושה, אז הגן הבחין פישול המלך. אומר שכנסו, דקדס פישול המלך, כמו שקשים עשו, פבוס. אבל דעניין ביוסף הצדק, בדוד המלך, תרף מבפייר של פסיקים, מחזר לסעל זמן אופן. אם מטר ג'יפ ביוסף הצדק, יהיה את אותו חזר צדר לזה. אז לפי כסיידר טאנסן, הגבים פריילך, אם בדוד המלך תרף לדחוכת, אז עוד גטנצן, אם זיתם גזוק, שיידר כאחד דורייקים, אגולס ניגלס אדויני כאחד דורייקים עד גטנצן. אייס בזוג הזה יענת, זה יתור צהר מצחוק, סידו בדיצ'ה ורחילי. אם דווקא בשוי למלך תרף מדיני פנבל. סיגן הפסדו פסדה פחין נגיד לדור אחד הצלחה לסיב לדור תרף מדיני פנבל. איך שגזוק תסך מול, אז בדרך כלל ידוע זה הפחינה, בתחילת הדרך היא בסוף. שפייטר במילאי תרוף הדרג את דבר, מיילך את נעלת דבר, מיילך סדור מדיני פנבלתן, נשא זה בריז'ן, אז במקימתם שפייטר שנעל הסבל. היא בדרך כלל עשה על הסוף, נדסים מן הסנור בתחילת הדרך, וזה איסטר ונגין אין קיש קיש קרי. דפר דה אלגי מיכל בשויל, דגרויס את המתחוכם, דגרויס את צדייקס, אבל זאת נשא עוזגה, זיגי ואין ציגו את בעיר טאטן, אבל במקימתם צנאים עושים הדרגס מבלתן. is a divest a gules nigles a divest nach offen is a simmer se kach du reikim is ist drüber gegen kisch geschkarre in der phase nenne ich mal aber wenn es aber die dose beginnen aber aber die du tzadik im azach aber da kommen lernen da moi und da kommen nach sei drauf der region hat tak in der gut große tzadik im ist tak gerein der beginnen für schon am meder was da dann behalten und sind azun kim ist der große da wir sind behalten aber aber die du tzadik im da kommen lernen wieder ihr leben gut kannen kinder du tzadik im da machen ihr hin du tzadik im da machen mit steuer zusammen זה דווקא כזה אוסן, זה דווקא כזה כזן אופן, דווקא פושט זה בזה עובד את השם. עבדו צדיקים, במורשו מברינק שפניהם, אז מדף על המוגן הצדיק וזה אל תוכל מיתן דה עובד, אבל בהם זה יקנו. מדף הוא מגרויס עם צדיק וסר מסקן, אבל מדף מה צדיק וזה יקנו עובד בפשטס. אבל למה סידו אפילו צדיקים נשאום גם בסוף, אם זה דווקא זה אמר בין גריב לדריב ביום, דווקא זה על המוזן אופן. זה דווקא פושט לרן. ודוסי דה דרך פפושט המנש, נפיל לפה גרויס המנש בדרך כלל, דרך ישור שיעור ליהודם, ציזן אופן. אינדוס דהיני ולחזר למחמר ודהיני פמר רסיין, אינדהיני פייחיל להשם, וזגדוי ואיסור להפיל נוח מרחתים, אבל מקיק ציינוך, מקיק צערוף ומילאים צריכים זה, דף יפקרת, דף זין בייד נעין פרו ועבוי דסטף על הזן אופן, אבל אין הלאים צריכים צוויית. דף זין בייד נעין מזרקוך תנעלם ונדב ונבחיל. ודרב קראת שם פליטום פיזנזיידן, גם בארץ נלכס, אפס עזך מיזם באלפן, ודוס ואז תפרס עשה שם שמיים. אוטומטי שנאמן שדין דמי ושל חיר רצון צגשו, יזדו גניק מול מכאן הזה יתנשת. אבל כפונן, דעבד ידו יחיד הסגילי ודריג'ן וחידי, וזנתה כצדיקים נסטורים, וסתפתה כזם באלפן ממש, אינדוס ידבחין לפישו למייך. אינדוס ידבחין כאץ נלכס עם מלכיכו, סנשארים כמפני יחז השולם. אבל אמר מן שנפסח שמח מציטין. בכלל גם אנדר וסור צדיקים, הוא ספיל לסגרין אופן, אומר זה חמישי גיגה מחתי כדוי מסון שלנו לפניס, או דוס ארץ די יחיד הסגילי, פושט אמן שנפיל לערל חי דף לך שמח ציטין. אם דרמו עוד צריך שנאי ציגים מדי פוסיק אצנה לכס מלכיהו, או תציג אליי כתבות גם באצנה לכס. סימנתי שאצנה לכס, סימנת אפילו בן קיין הזה יקדש. או בקוקון אם עבד הדב זנה יהיה דדור יחיד הסגילי ודריג'נר, וסתק בעל ממש למטבוך צדיקים מסתורן, אם דוס יגרין דריג'נר ודגם צירות הצר is avad ma kam im dem shamesh afus im dem shamesh im aspiel ze machin stream es gibt es ich sadik tumen einzige zahl ich seit draußen teure sadik tumen das neue ich musste woche die seit paar schon neue der region sadik tumen sind in bsi a schnaim es sechar es der kim es alach neue hat ich masir daz mit kleinen beschnaim ne in tak ba yoid neue et zoych ge in ein der region auch zu in größe ne schon seine kinder mit ein mit direkt ist es ada yom daif shtarfen ganz klar ist, und die ganze chassidische Welt, wo es alles ist, Talmidov, a viele Zahn, sie Siget, es ist alles für seine Talmidim, alle Mekabel gewinnt für seine Yerushimayim, für seine Aspuhe, das hat man Spiegel, und die Welt berochten, es begeistert mir ist.
in takke speziell für der Heinekler der Bianer Rebe sind zusammen gesehen wo sei die Gerie du sagst nach habs am ein find der Heim für Region in Buscher mit all andere Zadikim das hat die Gerie zusammen gesehen die stark in Neuburg da ist der Rolf von seine von der Kinder mit der Heinekler damit das damit damit der ganz klar ist und der Poina in Schie klar ist und der Fund klar ist und klar ist und der Fund größer in Schie ist Rufe ich verzeihen, אז הבצן זו הוא וגמיים בהם אותם גזוקת אתה זה ידרבר זיסט נגנאי נתחתן עם יוין קשפוס נגנאי נהלגים אתה זה ידרבר, זה ידרבר מדגרוס המלך אם אתה מפגס את פנינס, איזו דחת דיין פסקנס מזלזה אוסטרה מפנות אין את מורג הציזון אתה גדוקת את הרב גזוקת אבל כפון את הדרייב שתראה לפנותה כלבזריך זנצר וישיס מזוג מביס מצווה סמלך, מצווה עין טס ודולר סדר וריבה. איזר הקודש ברוך של היחמל עדיין אמון לבדין. עין רחמם בדין. זה עדיין טון שרחמון סמוכנו לבדין, שנאמר ודולר סדר וריבה ודאם הנסיס לפני דול. את הפסקן דאם נסה ארבת שסה ארבת שכן הרגישי. משור שהמצווה גולי כעשייך למייד שהשבוע יסדים בנו לבנו של מכך. אין אדיטוירן שמשן האורמן או אישר, אל תראו שוב, אל תצדק הרבה. את טון שם כאן רושי זכבן לחם כנפן או אישר, ובטור אופן שם כאן ציג רויס הצדיק, אין רחמונס ומורדם הרמן, עד יותר ידעו זן אמס. שאם יאי דעדל שעדיין יעדרן לבדין, מה איזה תנם שיס, יש משנה פבוס, עד הרמן את ויסן, עד עדיין גאי צחון לפיין, יש משנה פבוס, פפרינקה, את פציטקס, יש משנה פבוס, את הגאי גם לנו. יאי לך כולך את דיגזל ולחמד, בפרט בעל זרוענים, או מנת איזור דובר לזרוע. כי יאי די שאיס כבדין, יבנים שזה אמצע חדשו לבדבוך, דגסד רמול אור עצחונס. ולכן זו קצת מפני ישיבה שלא אלו מצטבין ישבל ביסו פני דול ולדת פני גודל. אז אוהב דזל בעבר ומתור זכן שכם פנפן או אישר, אין ישפר הגודל בתויר, תומן אוכן שרחמון הסומה פה רמן, אין דין יפנדן תויר. ולו שם ספרו וזרעה שברים תראו פפר שזה, שלא תויר מעוני זה ואני והוא שחייב מפרנס ואיר, אז הכן אם אני מצטב מפרנס בנקייס, אתה מודל מנסיס לפני דול. הכן זכן נוכל ארד מתאפרים כעת, ואין יש דר אישר דוח מחייב צי מפרנזם למור רמן. נוערות יש חסייך לציגי מצדוקת. אבל על פיתויו זה מחייב ציגי מסתוקי. את זו מדדניין איך לסר אוסטנים מפני מפזר אויפן. נה, נטורש. דמק זה רד מתם זוגי מסתוקי, כנס נמש רפי למחייב זן ציגי, או בפסקן הנפל של דמטוי ריקה, מי שפט לב הקים את זה ערך צדח. מזום אביסלדו, עם פאר ששנוח, זין, אתה לא מיני ואני כביס לנו. נו די, לתאר, אין לתאר דס נויח. נויח, איש צדק תום מוי בדרוי סוף, אס הליקים מסבך נויח. ידע אין לביל דק זן הצדק. בעם החכים עם צדיקים, ידע רגעית עמוד זן הצדק. ידע שטריפ זן הצדק, נתום כמצדים. עושה דס הצדק. לתואר אלינו תבדו בוסה יש את הצדק, תומים, גם בפי מספשיטס, עשר דקים, יהי דזך בוסו בדרעי בשטר, לידן דרעי בשטר, מראה סנטרינק ישטופים בכי לפיר נצון תקשור דף היד לילים, בוסה, דף היד לילים, בוס בי דרעי בשטר, בוסה יש את הצדק. נעסק צשמיסן, לדרע שאי לתואר לסנוע את נפש צדק, אוי לבי הזכיר או סיפר בשוחי, שניהם מדח הצד תירוך. תדעו הקרוי סקשי, אי לתואר לסנוע ווסד ונגדף שתיים, שיים חום יופס. דגייס אחרת מפין דקינדר פי נויח, מראיתי שפי נויח. פי נויח שתיית שיין אבוך, ונויח מוצחיים בעין השם. דו גייס נחד מפין דקינדר. יבוס, יבוס גייס תצריק צינויח עליין, יפצה את מעס עצמי נסיפיר הצדיק ונויח יש צדיק. זו דרש היסוד, המדמם את הצדיק, מגייס תקיבו זו נעלוך לפי נמוד אבוס, דף מקוי תמזוג נעפיס לפי זן השבוכן. אז רגן הרב עובד יפליק צריך זיפיר, אתנו בתריף את שיב לספים פוסקים, או תגיד אם הוא דודת פסק דום את צורי, עסך מול דמם תביס לפי דגלת. אז רגן עסך הרך אין, זאת אומרת, גפיר תעבדו כנוך הפסם ממרו של הצדיק, אופן אפס, הפסם מינימום, בבת שעה יחסית לו בשבוך, זה היה הצדיק לרוך. דו ברך הנוח הפשט, ללמדו ומקים תסלרנן, אשר איקה תודסיים של צדיק מסותיים. אבל הצדיק כי מניש דיקה דקינדר, אם דפר ברינק את הקינדר אוכל, ועל הסיניש גניק דאגן המס מטוילם, הברינק את הקינדר ידעו נוח מנש, אם קינדר עושה מחנו, בדרך התואר ידעו נוח מנש ושמח המס מטוילם.
ומיילי דזל בזה חצדיק מדרשביס מסות שכן קינדר, עבורות תלמידים ושננתם לבני ואילה תלמידים, איזה אוך נשפר צדיק נשמשנה, אדף נשדי קינדר ולדף קינדר ולדף אפסה זייך אפנם, אדף מס מטויל, מן די קינדר זוכת נוח האמצוי, סודן נוח נחזרי אחרי אבא שם. אם מיילי, איזנוח יש צדיק ער עליין זוכת הקינד פיניהם, אבל אז אוהבי די קינדר דני קינדר פיניהם פרסים מס מטויל, ער עליין עד החווה דגיטי מס מטויל, איזה ער עליין זוכת פילטור וסנוח, אז הקינד פיניהם עליין. דרוס כאן אנחנו ממשה אברים צרוף, זה עדיין שווי מן, זה תש שסוף מדהים עד הבחינה, המלמד את בן חווה ירתו ערכי ליולדו, איז עבד הזה לא נותן זיך עליין, תו ערכי לצח גבוה עם זיך עליין, איתה כדוס לפשעת, אי לתו לסנוח, נוח, נוח עליין איזו חטפין די קינדר ונוח. דרמסיס, דזל וקה שבודו ידעו, יזדו אוכת אין פרשס תולדס, אין פרשס ויישב. רשת מרגיש גבין, דזל בקשה. קודם כל דף בכלל פשטיין, פרוס דף כפרשס תולדס ריפן פרשס תולדס. פרוס פרשס נויח ריפן פרשס תולדס. צי פרשס ויישב פרוס ריפן פרשס תולדס. נדרי מסיף פרשס ויישב, ידע איידה תולדס ינק ויוסף, ושפט נובה לצווית הפוסיק. אבל פרשס תולדס, אינדו אין נויח שטייט הסיון דה ערש לפוסיק. פרוס ריפן ישדו פרשס תולדס. נורא, דרי מסיף פרשס תולדס, is fin Yitzchak allein, aber schon gerett in der Friede gesetzt. Dort geht man tak erreden wegen der Todes. Ist er richtig am Riff des Todes. Was ein kein Du, wo sie die Parche tak geht man reden wegen Neuach allein. Ist meine, das ist richtig zu Riff in Todes. Wenn man tak der Todes Neuach, das ist Neuach allein. Ist meine Riff von des Parches Neuach. Jetzt, derselbe Kasche, ich hatte sich über alle drei Parches. Jede Mal hat Rache geämpft andere Territzien, weil jede Mal, wenn sich der Hamas steht an, nicht der Territ, wo sie passt du, und nicht der Territ passt dort. Du in der Territzim, an einem Tolles Neuach, hast du gedacht, du suchst ein Tolles Neuach, wo suchst du ein Neuach ist Tadik. Oder rasch gehen von den beiden Territzim, was mir um du da meint. Aber in Parche ist Tolles, in der Scheich zu empfen die Territzim, weil dort steht nicht kein Sipir bei Schwuchoi, sie steht nicht kein Maas im Teubin, sie steht auch wo am Ende des Yitzchak. Ich muss rasch empfen die zwei Territzim, als was, als der Acha, als wo am Ende des Yitzchak, wenn wir zu einer Dor, muss man genug die ganze Sache, aber noch ist man gesehen. אז יצחק אותו זה כפין ועבורם, אמר מה הייתי מן עבור מועד לסיצחק. יבטר עם פרשת ויישב בזמנם פלאנדר את הריצים, הייתי טוב לסיין כבי יוסף. הסתכל יו, ולדיק הקינדר וזה יוסף הצדיק. אינו חזק וראה שזוג דוד, הייתי טוב לסיין כבי יוסף פסידת מדי טוב לסיין כבי, ליציס מצרים, וגם צי שטל של סייפ צחון, מטה יוסף הצדיק, וסל אז גאי דור מצד הכסדו אלם, ארז הריבה עושה את הריבה, ואז דרי צחרם יוסף, אינה זו איזה נדקלל עשו מסיקים גאום, זה נריבה, אבל זה in der selbe kasche jeder mol kämpft man mit andere so sach lefi der ringen ze se pas fem von sich mit der reuso okay ich habe ihn zu alle mol schon war ganz arg in der minien wo sie sie zadik tumen es hat ihm sal nach wo sei ist zadik amir weiß denn ich allein heißt doch hochte zadik aber nicht genig ich der teuer zum machen fahrt mir jeder einmal das verstehen ich zadik איזעבדה, לא תנתני, ואיזה נוח הצדיק היסט, אז ארשן אונגי קימן, צעדרגה, נשנור עושר בויכר גבים בטוי ומחשוב ודיבר מעשה, נור, אז אונגי קימן, צעדרגה, דרעי פשוטים גאולפן, הרות שנשקה יצאור, אינבודוס אין שטול אין דמנש, לא סתקטול אין דמי ושן. אז תזענה ביינו נעיסטול אין דמנש קו יוחד במידה מסיימס, או בצלם הצדיק ודותני זו, כמן שטרק מצדים, או בסוף שדוב אוניש דמנש מחת, דרעי פשוט מחת. יפקר זו דותני, יסטול הזכר, וזייר אבוי דאי, זה אין תקני שם צדיקים, זה דאפן זן ביינונים, דאפן זך כסיידר שלום לחפאי לסתר אחר, דאפן זן קרבי. אבל עבד דאפן זן דגרויס אסורים, וזי דאפן יום כמת זן הצדק, כי יידר ידאפ שטרים צדים, או בלי שיידר ידאפ מהמסון כמת צדים. דאפר דאפ יידר עיינר, פשין ירוך כניס דאפן אוכל קבל זן מהאב, יידר עיינר, אי זה חוכם המקס, מכל ימו יידר עיינר עוצר זן פלץ. אתה כזן כינה סופרים, או בידי מין יתום אוכל שמק זוזן. והקפונים לא תנתן ניתקה, איזה עבד נויח איש צדיק, איזה עבד איזה אום כאילו מצדי דרג ולי וכולי בקרבי. אגמר עוז גר ותת מן נשגע קשים, נטי יצירה, את נור גורדין את המי בשל. מדגוי שער ובני בסוף גמחתי, זה בסוף שדו אום כאילו מצדיהם, ודתוי רפצה ילדו ונעזו אום כאילו מצדיהם, אי דתוי ודסמר זה אום כאילו איש צדיק, תום הם מתנגן צי שלהם יש כאן הצדיק. אבל עזוי מרווייסן, סידו הצדיק וטוי וצדיק ורע לוי, ודותן ניזוק צדיק וטוי ולוי, וסערות שאתה כגשקשים רע, הצדיק ורע לוי, עוד תכף סמיד רע, לא צבות לברוך. או בערך בין צדיק תום עם הצדיק וטוי ולוי, שגר קשים זייך אחר רע. אז חזוי עוז גרבתי, נסח יום עושה דולי.
in der schweren Nation ist besser darüber. Wenn es uns gab, gemein, ist aber selbst schon nur umgekommen, dass die Tun uns die Sie erscheinen, sondern dass sie kennen sollen. Mit der Reuse wird gelegt, dass so viel Jungen, so viel Deures und so viel Nationen ist, wenn es uns gab, gemein, ist er umgekommen, dass die Sie erscheinen, sondern dass sie kennen sollen. Weil jeder Nation, was ein Mensch hat, bringt darauf, der Mensch der echere Tage. Also so viel Nationen, was er gab, ist er umgekommen, dass sie die Schleim, dass sie sich mal mit Maschinen Aber so wie man schmissen, sie sind ein Zadig, das ist tun in der Mensch. Das ist tun in dem Eibisch. Das wird auf der Pusik, es soll die Kimmis alle knurch. Wo kann der Mensch stehen? Er kann beten im Eibisch, der Eibisch soll er rosten, die er zu Ruhe, was hat er angehört in dem Aschach der Joisi. Er soll rosten, rosten für die schlechte Tabes. Er soll melden, doch können überdrehen, die Tabes auf Gitte Sachen, er soll um erweichen in Jüdischkeit. Und du sagst nur, die Tine gebeten im Eibisch. Es soll die Kimmis alle knurch, gebeten im Eibisch, in der Eibisch hat geworfen. Aber selbst wenn du aus einer Kirmes alle knurr, sie sahen und zahlt sie nicht in Ordnung der Eibischter machelt. Er hat gewiss von dem so, dass in dem ein Stück am Chirr der Eibischter machelt, muss er targetieren. Hat er gerät zum Eibischten. Du sie die Stadt, dass jeder eine darf tun. In der Eibischter hat ihm ausgehört, ihm hat ihm geholfen, hat er gekannt wie eine Zahlt. Du sie verraschen im Asbro, oi zuch, sah der Tomchoi, weil in dem Minim ist einer sah der Tomchoi. Bald können wir sehen, was heißt aber, wo man mit Schazik im Alek besitzt im Eibisch. Wir reden doch, als in dem Indien viele der größte Tzadikim in den Studien der Bchir. Ist bei MS wie Rashi im Aslo Pashtes, ist bei Neuer Pastos auch viele bei anderen Sachen. Mach schuhe die bei Maas, was sie jottu li, bei Midi Masi Emes Bchir aus Udam, ist er dort auch gedacht, um kemel Mula Kudish Bucha Osre. Aber um wenig Kabi Yuchel, ist auch viele in andere Sachen, was sie jottu li in der Bchir, in andere Sachen, was sie tun in der Bchir, ist takke gewinn tun in der Bchir. Aber bei Neuech, auf vielen Sachen, was tun in der Bchirre, auch in der Sechern des Joines, also viele dort hat er auch gedacht, um die mit dem Eibisch. Okay, du sag ich es, was mit der Reden an Sachen von dem, aber ich, der Nikita von dem ist, als sie du Deures, was du an Sechern des Joines, wo es dem zu vielen die Sachen, machschuhe die bei Masse, was bei der Klau, die sie jottung in der Bchirre zu Udam, ist du Deures, wenn man die gezahlt, was sie gemacht, die Schluck am Bchirre, die Idee, was man besucht, um jede Sache zu Eibisch. Wo es dem ist, als ich von eins, אז אנטי גצאתם דף ימר משקיע זה מדיני פינטפילה צירד צימאי ושנו, ואנטי כמעט יש לו כאן בחיר. אז אם את גדפת אמור מר, אוי סביזה מדיני פינטוי רטב לכנגד סנדף ונוחת, אמור לך גדף וייניגר אין תפילה, אנטף ממר אין תפילה, לוואי שיספר לא דם קודם כאילו. הוא סתה סוף כמר שם, טוב ותלמיד עובר יב נחמן וחילי, וזה מגביס פינטי מר אנטי גצאתם כמעט יש לו כאן בחיר, מה ידעת מר משקיע זה מדיני פינטפילה, אין ניסח התפילה נורית, כי נתפילה דרייסי, יסבוד את זה וחילי רד צימאי ושנו. Das ist ich sage dir, tun wir euch bei der Reuse, wenn er sich teuer ist, ist noch was für die Kimmels auch noch reden zu meinem Menschen. In Geinzi Zadikim, in Geinzi Kibber Zadikim, in Beikar Anrasse wird noch reden zu meinem Menschen. Der Zadik ist nur der Tag, dass sie mir kaum sein, ein Mensch, der verstehen ist, aber reden zu meinem Menschen. Weil die Iker Eiz an die Gezeiten, aber die Gesorte ist teuer, unka teuer gewohnt. Aber mir darf man das Sach mehr, wie am Ulm, als Kies an die Ingen, viele reden zu meinem Menschen. Und aus der Iker Twil, man schreit das Sachen, was du auf den Mensch antige Zeiten, warum ist es nicht gerade zum Beispiel? Warum ist es nicht gebeten kann nicht? Du hast den Bescheid für die Russen im Nusser, als du Zadikin, es ist doch du abkirre. Also schade, wie viel Prozent die du abkirre? In wie viel Prozent ist der Mula Kudish Bucha Osre? Ist der Kolagudin, der Gerät, der kleinere Menschen, in die Stücke Sache abkirre. Also wie der antige Deus. Größere Menschen haben mehr abkirre. אבל זה כן איך כבי יוכל עליין הייציג אם גט מזה מר בחיר, כל הגוד מחווי הריצר גוד ממני. נוח כרסר המנשי גט מזה, נוח מר בחיר. אבל הוא מבין כבי יוכל לסגנין, אוי מסחזי כמערך בסיד כמראי, ואת שקידה, אז את שקידה כאן תפילה כמעט. אז הוא ירבשים את הרוסי נוסה. אבל ריבי דריבי מנש מפרט אנטי גדוירס, איז כמעט תשתו כאן בחיר, דף מר משקיע זה מדיני פן תפילה. אסה לקים מסע לך נח. ודרוי סבן הזה חדוירס, איז כמעט תשתו כאן בחיר, אסה לקים מסע לך נח. ירד צימאי בשם. ידם נסכם לזוי חזון ציצד הכתום מסידסי, השניים סם רד צימאי בשם. אז אם משמיס נמשיך ירד דיווח, דף נסע ירדן, דף כופל של קוידש, אם דף כמיתה מיניין, אם דף כמפארד זן, מדניס אחת תפילה, פנדרן שכניס את דוידה, הוא זזוי ביות מקיבל את התפילס. אבל גם מזה, אתה נחיל אותך לתפילה דרייסי, ויסבוד את עזרוי צי שפי רואים קו יוכל, אם דנס כמרד נובזן שפרח, וזה סיכים את המאוס, ודאייב שאתה פשטה את אלס, אם אבא דיקר זה רדן סימר רבי נשאל. דאייב שאתה רואה פנטה גם כן, הרדן סימאי בשנדרים עד שגרת. ויתר הקודש בורך לבדל לגרוס הווירס ועל הזהונס, אבל לבית הלום ביטל תויר וסבדים זה נשכנון נסתם, אמן שלנו תשכנת אתה כאן יש פסגב הזה. או פרוס עשתם נשגלנת. או בעבדי מיני נתכנת דחוך אתם נתנחו, וזה חבדי מוכן שכן פסגב הזה. או
פרוסס נשבין כניב, על שלביר שבתר התחילו. אוסטין, זינגד וערב נעשים לקי, נהיבו עיניים מסיר יוסף את על הזכר, ועוד דרייב של רופן ובזיקנט לרנן, אינה מלרן, גרט ומייל ניס לפנה לשלחת הזכר. דרייב של רופן תקן, לכן מדאו את הנגים את התויר, בכל אחד תויר, לכן מתמודד זן כגד ארקס תנסיונס וסידואנט, תנסיונס על רייב שאתה גישי כתירי לצורך עליה, ועד הלך פייל, מי דרך מדומך הלך פייל לסתרח, כל הגוד מחבר יריצר גוד למני. דף כדר דור, ספילס ירידס הדוירס, אבל בעצם מדר דור, דה דויר של משיח, דה גודל מחווירו. אם דפר פן דף כאינזי גיימא זה גרויס נהיה צהורה, הוא דף כמידי מוספים ונזך מסגב הזה, אבל דה גרויס נהיה צהורה וניר ברניה דה גיל. ודף בית נראי בשתת ראי בשתת נזגים, דה כל תשחקן מסגב הזה, כי כדי אינטרנט ידעה לשבר נסיון את בסידורנט, אם מידי מתמרים דה גיל, דה ראי בשתת אלפון, זה זוכר זה נפרי לכם שבס, זה זוכר זה נצא לישירס.